אז שלום לכולם. אז אני, כמו שהציגו, אני טל חסון. אני כיום ראש צוות Release Engineering ב-Reddit של מוצר שנקרא OpenShift Virtualization, מי שמכיר או מי שלא מכיר. לפני כן הייתי ארכיטקט. בעצם, אני לא אקח קרדיט, אבל חלק מהדברים שראיתם פה שהבורסה עשו היו בשיתוף פעולה איתי. לא רוצה. זה שלכם בתכלס. אני רק אתחיל ואגיד שאני בעיקרון התחלתי את המסע שלי בעולם ה-DevOps ונקרא לזה המיקרו-סרוויסים ב-2015-2016 בערך. קיבלתי משימה מהמנהל שלי בזמנו במשרד החינוך, לך תבין מה זה DevOps. ועברו שנים, עברו תפקידים, ולאט לאט למדתי. אז בואו אני רוצה לשתף אתכם במה אני למדתי, על בעצם מה זה DevOps ומה זה מיקרו-סרוויסים ואיך הכל התחיל ואיך אנחנו לוקחים את זה לתוך הארגון שלנו. ואיך בעצם מבינים את ה-boundaries של הכלים שלנו בתוך המבנה הארגוני שאליו אנחנו נופלים, או מתאימים את עצמנו אליו. אז בעצם חצי שעה שמה אנחנו הולכים לחפור עליו. יש לנו, קודם כל, אנחנו נעשה איזשהו בריף קטן על חוק קונווי. מי מכיר פה חוק קונווי? אוקיי. נדבר שנייה על Continuous Deployment או Continuous Delivery ומבנה ארגוני היררכי. Promotion זה GitOps Deployments, בעצם כמו שאלדד הסביר, ב-GitOps Promotion זה תהליך די מזעזע ומגעיל, ואיך אנחנו יכולים טיפה לחשוב איך עושים את זה מעבר. נדבר שנייה על Application Set, טיפה נדבר שנייה על איזה 2-3 סוגים של Application Set, ואיך אנחנו יכולים באמצעותם לשקף את המבנה הארגוני שלנו. מסקנות ושאלות אם אין לנו זמן. אז בואו נתחיל, חוק קונווי. רגע, אני אסתנכרן עם המצגת. אז בעצם חוק קונווי אומר שכל ארגון שמייצר מערכת, שהיא לאו דווקא מערכת תוכנה, כל מערכת בעצם מייצר העתק של מערכת התקשורת התוך-ארגונית. מה זה אומר, אלוהים יודע, זה חוק, חוק יש לו הרבה פרשנויות, כל אחד יכול לפרשן אותו בצורה אחרת, אבל בואו ננסה ללכת בין הטיפות. אז קודם כל אפשר להבין שקשה לזהות את זה בארגון קטן. אם יש לי ארגון קטן שמכיל כמה אחדות או אפילו כמה עשרות של עובדים, נורא קשה לזהות את החוק הזה, כי כולם מדברים עם כולם, כולם באותו קומה, כולם באותם חדרים, זורקים משפטים בתוך הפרוזדור, התקשורת נראית נורא פסורדית ונורא קשה לזהות תבניות. בערך שמגיעים לארגונים גדולים שעובר כבר כמה מאות או כמה עשרות מאות, זה נהיה נורא ברור, כי הגבולות בין הארגונים, הפנים הארגוניים והצוותים והקבוצות מתחילים להיות נורא נורא ברורים. ובנימה כזאת אני אומר שבעצם אם אנחנו מסתכלים שנייה על משפט שאני נורא אוהב של גרגור הופר, שאומר The Architect Elevator, אז בעצם הארכיטקט שמתכנן את המערכת או מבין מה קורה בתוך המערכת, צריך לעשות את המעבר הזה בין חדר המכונות למטה, להבין מה המכונות שרצות או מה המכונות שיכולות לרוץ בתוך המפעל שלי, לבין למעלה בפנטהאוס שיושבים המנהלים ומקבלי ההחלטות, ולפי זה להבין איך אני בונה את התבנית הארגונית, שבסוף, אם אנחנו הולכים לחוק קונווי, ה-Enterprise Architecture שלי שווה באופן מוחלט ל-Application Architecture שלי, או ל-Software Architecture שלי. זאת אומרת, איך שאני בונה את המוצר שלי, ככה גם ייראה, איך שהארגון שלי נראה, ככה גם המוצר שלי ייראה. וזה לא משנה מה. אז אנחנו רוצים בסוף להגיע למצב שאנחנו מעצבים צוותים בצורה כזאת שהחיכוכים נשארים במקומות שהם צריכים להישאר ולא להתחיל לפלוש למים שלא שלך. אז בעצם, אם נסתכל על איזשהו סוג של ארגון, טוב, יש לנו, אני גנבתי פה טיפה כמה מונחים מ-Team Topologies בשביל להכניס עוד איזשהו נדבך בתוך דבר שנקרא חוק קונווי, כי חוק הוא דבר נורא אפור, שאפשר לעשות כל מיני פרשנויות משלנו. Team Topologies בא לתת לנו איזשהו כל מיני guardrails למה זה אומר צוות, איזה סוגי צוותים יש לנו, איך הצוותים האלה מדברים ביניהם. בעצם לתת את הפתרון של ה-communication patterns בתוך הארגון, שמתוך זה נופל חוק קונווי. אז סתם דוגמה, יש לנו איזשהו Stream-Align Team, יש לנו איזשהו סוג של Platform Team, יש לנו איזשהו Artifact Store, יש לנו שוב פעם Platform Team, ויש לנו כל מיני Sub-Complicated Systems, יש לנו פה איזשהו Enabling Team, יש לנו פה איזשהו SRE Team, וכולם מתקשרים בצורות שונות. אפשר לצורך העניין להגיד שהקווים הירוקים, הקו הירוק, זה קו שיש לנו High Bandwidth, יש פה שינויים תכופים, למפתח יש אינטראקציה גבוהה עם האינטרפייס הזה, זה אומר שהוא נורא coupled לעבודה של המפתח. הפלטפורם טים, אם המפתח הוא בעיקרון איזה סוג של Platform Grade Service, זאת אומרת שה-API שם, האינטרפייס לא משתנה בתדירות גבוהה,
אלא כן יש לי בקשות, וגם הוא יודע לתמוך אחורה בשינויים, כך שאני לא שובר אותו. זאת אומרת, כמו נגיד, יש לי API של GitLab, אז הוא לא ישתנה כל כך מהר, או API של GitHub, הוא לא ישתנה בכזה בקלות. למה? כי ממש Platform Grade APIs. ואז יש לי כל מיני אינטראקציות בין הצוותים השונים, נגיד צוות הפלטפורמה, סליחה. אז פה יש לנו סוג של API'ים, שהם לפי גרסאות, שבעצם כל שינוי שאני מכיל בפלטפורמה, או כל שינוי שהצוות הספציפי הזה דורש ממני להכניס, אני יכול לשמר אותו באמצעות גרסאות של האינטרפייס הזה. יש לי כמו Argo CD 2.14, Argo CD גרסה 3, או Kind V1, V2, V4, ולא משנה מה. ואז בעצם נכנסת פה עוד שאלה. יש לנו קווים, הקווים האלה יפים, יש להם צבעים, הם מסמנים איזשהו סוג של מרחקים, ואז אנחנו בעצם נופלים על עוד שאלה של קווים, האם התקשורת בהתאם למרחק היא תקשורת סינכרונית או תקשורת אסינכרונית? האם האירועים שלי הם בתהליכים שחייבים לקרות ברצף, ואם אחד מהם נכשל, אני צריך לנסות שוב או להיכשל בכלל, או שיש לי סוג של דנס מוב כזה, שכל אחד יכול להיכנס, לרקוד ולצאת, והשיר ממשיך, זה לא משנה. ולפי זה אני צריך גם להבין איך ה-API'ים שלי מתנהלים, ואיך המערכות שלי זורמות בתוך התהליך הזה. אז כן, אז בעצם חוק קונווי ו-Continuous Deployment, בעצם Continuous Delivery, Continuous Deployment, זה בעצם הייצוג שהתהליך הארגוני עובר בשביל לספק מוצר ללקוח. ואני רוצה לאפשר לי, בתור ארגון, להביא את זה כמה שיותר מהר וכמה שיותר פעמים שאני יכול. אם מסתכלים כאילו על דורה מטריקס של ה-DevOps משהו, אז הם אומרים שיש איזשהו מטריקה אחת שיכולה לקחת ארגון ולהגיד אותו, האם אתה High Performing Organization או האם אתה Low Performing Organization. יש איזשהו קו באמצע. המספר הזה הוא 1. האם אני כארגון יכול לעשות 1 deployment לפרודקשן ביום? האם יש את היכולת, אולי אם יש לי את הצורך, האם אני יכול לעשות את זה בקלות, באופן אוטומטי, מבלי התערבות אדם? ואז אני מתחיל לעבור ל-High Performing Organizations. סורי. אז בזמן שעשיתי את המצגת, יצא לי הדבר הזה. זה לא היה בכוונה, זה אני ואמירו השתעשענו, ואני קורא לזה, אני ו-GPT קראנו לזה Continuous Delivery Flower, שבעצם מייצג תהליך של מפתח או של אפליקציה בתוך הארגון. בעצם יש לי את המפתח, הוא עושה איזשהו קוד, הוא כותב איזשהו קומיט, לא משנה מה, הוא מטריג איזשהו תהליך שמייצר לי ארטיפקט, ואם אנחנו נחזור לסלייד שהיינו בו מקודם, בעצם ראינו שהדבלופר והבילד ארטיפקט הזה יש להם קשר ירוק. זאת אומרת שהם קשורים אחד לשני בצורה מהירה, זאת אומרת שהפידבק שלהם חייב להגיע מהר אל המפתח. אם משהו נפל שם, אם זה ביוניט טסטים או בבילד, שמבחינתי תהליך אחד ארוך, צריך להגיע למפתח כמה שיותר מהר. התהליך הזה של הווריפיקציה הבסיסית, של הבייס טסטינג האלה, הסתיים בהצלחה, נשמר כארטיפקט, ובעצם יש לי פה איזשהו תהליך, איזשהו חדר בקרה, קלאסטר אופס או צוות פלטפורמה, שאמור לנהל פה איזשהו תהליך, שאמור להעביר לי את הארטיפקט שלי במספר סביבות, אם זה acceptance testing, אם זה כל מיני integration, manual, יש דברים שצריך לבדוק את המדענית, יש לי איזשהו performance ו-chaos testing שאני רוצה לעשות על המערכת שלי, ובסוף להגיע בצורה סמיכה לפרודקשן. כמובן שבכל אחד מהשלבים האלה אני צריך להעביר איזשהו פידבק נורא מהר למפתח, כי אם ב-acceptance test משהו נפל, אם מפתח לא יודע, זה יודע את זה רק אחרי שבוע, אז כל ה-value stream שלי הלך. בשביל מה לפתח בכלל מוצרים, לוקח לי שבוע לקבל פידבק. וכמובן, התהליך באמצע, צריך לקבל וריפיקציה על כל דבר שהוא עושה. Deployment זה בעצם two-way API. אני ביקשתי מהמערכת שלי לפרוס איזשהו שירות, אני צריך לקבל מצב חזרה. הוא נפרס בהצלחה, הוא עבר בדיקות, הוא עבר איזשהו ולידציה, שהכל טוב, הוא יכול לעבור לסביבה הבאה. ואז בעצם אני יכול ליצור תהליך שכל הדבר הזה יקרה באופן אוטומטי, או נקרא לזה במינימום התערבות אדם, ואני יכול להגיע לבנצ'מרק של 1 ריליס ליום. אני יכול להגיד לכם שאצלנו למשל, סתם בשביל הכיף, יש לי צוות שנקרא DevOps QE. למה הוא נקרא DevOps QE? כי לצורך העניין, כל אחד מהדברים האלה זה כל מיני תהליכי בדיקה. ה-acceptance test שלנו, רק ה-acceptance, זאת אומרת, אני מרים קלאסטר, מתקין עליו את האופרטור, מרים VM, מוחק את ה-VM, רואה שהכל טוב, לוקח בערך 1.5 שעות.
אני צריך באמצע להמתין 1.5 שעות שכל הכיף הזה ייגמר. האינטגריישן טסט שלי לוקח בין 7 ל-8 שעות. עשיתי דיפלוי לסביבה הזאת, הקלאסטר עלה, התקין את הקלאסטר, עשה כל מיני בדיקות נטוורקינג, בדיקות ולידציות, בשביל שהמוצר יהיה ברמה שאני יכול להגיד, אפשר לשחרר אותו ללקוח. 6-7 שעות אני צריך לחכות שזה יגיע אליי בתור וריפיקציה, ולהמשיך לשלב הבא. וככה בעצם אנחנו מבינים איפה אנחנו קושרים אותנו לצוותים האחרים. ואם יש לי צוות QE DevOps, שיוצא לי את האוטומציות של כל ה-QE, וה-QE לא מתעסקים רק בלבנות בדיקות, אלא באמת מייצרים תהליכים שבודקים את הקוד, היכולת שלי לנוע הרבה יותר מהר. אז לפני שאנחנו ממשיכים, שאלות? משהו? שרוצה להגיד משהו? תש, מין כלכלה? לא? טוב. אז בעצם Continuous Delivery ו-Promotion is GitOps Deployment, אז כמו שאלדד אמר, עשינו ברנץ' של פרודקשן בתוך ה-CD ריפו שלי. נכון, אבל הברנץ' הזה הוא לא ברנץ' גיטופסי. אנחנו משתמשים בו בשביל לפרוס, העבודה היא לא מתבצעת עליו. הוא ברנץ' שהוא בכלל נראה אחרת לחלוטין מהגיטופס ריפו שלי, בכיוון שאין בו קבצי values. יש בו ספריות שמייצגות את הפרויקטים או את האפליקציות שנפסות על הקלאסטר. זהו, ואף אחד לא נוגע בהם. יש מישהו שרוצה להגיד משהו על זה? לא? טוב. אז בואו נדבר טיפה על פרומושנס. אז בעצם הדבר הבסיסי ביותר, פרומושן זה סוג של copy-paste בין ספריות או בין קבצים. דבר שני, אנחנו לא עושים ברנצ'ים של סביבות בשביל לייצג GitOps repositories. יש לנו רק סינגל טרוס אחד שנקרא main. כל השאר זה נספחים. וכמו שאמרתי מקודם, verifications. Deployment הם two-way process. אז בעצם ארגו אמור לפשט את הדברים, או GitOps אמור לפשט את הדברים, אבל בפועל יש לנו מלא דברים מוזרים כמו application sets שלא עובדים, או כל מיני טמפלטים מוזרים שאנחנו לא מבינים למה זה כן מגיע ולמה זה לא מגיע, ואם המבנה ספריות שלי באמת מייצג את האופן שבו אנחנו נעים בתוך הארגון. אז אחד הכלים בעצם שעוזר לנו לקחת איזושהי ארכיטקטורה ארגונית ולהפוך אותה למשהו שכלי יכול לממש, זה בעצם application set generator של ארגו CD. בעצם אני מייצג באופן היררכי, כמו ספריות בנויות, את האופן שבו הארגון שלי או האפליקציה שלי תיראה. כי בסוף אנחנו מולכים על מבט של פרודקט, וכל מוצר שלי, או כל פרויקט הוא בעצם מוצר, אז אני עוטף את המוצר כחבילה אחת, גם אם הוא מורכב ממספר רב של שירותים. ואז אני יכול לייצר environments, tenants, והכל ברמת הקונפיגורציה, ולא בתבנית של הקוד או בתבנית של הדיפלוימנט עצמה. אז בואו נסתכל. פה איזושהי דוגמה מאיזה לקוח או ארגון, שבעצם פה החלטנו שהוא רוצה ללכת לקוסטומייז. למה קוסטומייז? קוסטומייז היה יותר נוח לו. הם זה מורכב, זה טמפלטינג, זה קרלי ברקטס. אנשים לא מבינים איפה זה מגיע להם. קוסטומייז פשוט. יש לי איזשהו בייס לייר, ועליו אני עושה כל מיני פאצ'ים בסיסיים. אז בעצם באינו יש איזשהו בייס שמכיל deployment service, service account, יש לנו סביבה אחת שנקראת pre-prod, סביבה אחת שנקראת prod, יש לנו את הצוות או division, שיכול להיות פה כמה כאלה, לצורך אחד כאיזו סביבה, ולכל אחד יש את האפליקציות שלהם שיש להם את הפאץ' הרלוונטי לאותו אפליקציה. איך האפליקציה הזה נראה? נורא פשוט, יש לנו את הג'נרטור למעלה, שיושב, אומר לך לבראנץ' מסוג מיין, ואז בעצם מתחיל לפרסר את כל התוכן של הטמפלייט לפי המבנה של הספריות. או במקרה הזה היה פה איזשהו מיקס, עשינו גם איזשהו גיט פיילס, אבל מחקתי אותו בשבילכם. האופציה השנייה, זה בעצם ללכת לאותו גיט ג'נרטור ולבחור קבצים. להגיד, אני רוצה לקחת קבצים, בדוגמה value files או כל פייל שבא לי, יכול גם קובץ JSON, זה לא כזה משנה. ובעצם להגיד לו, תקשיב, יש לי applications, יש לי application 1, application 2, application 1 מיוצג על איזושהי סביבת development, על איזושהי סביבת dev, prod, ויש לי בפנים אוסף של ספריות. אז עקרונית, כל הדבר הזה מייצג לי מוצר, שיכול לנוע בין הסביבות כיחידה אחת, או ככל אחד בנפרד. ובעצם אני מאפשר פה גם בצורה הזאת, ללכת לחוק, אם אנחנו נחזור שנייה למיקרוסרוויס, שנקרא
independently deployable. אני יכול לפרוס כל שירות בנפרד ברמת התהליך פריסה שלי. אם האפליקציה תעמוד בזה או לא, זה כבר בעיה של האפליקציה, לא בעיה של התהליך. גם פה יש לנו סוג של application set שלוקח את הקבצי value עם איזשהו wild card, ומתחיל להזין את כל הפרמטרים בתוך הטמפלייט של Argo CD. וכמובן מעדכן את ה-value files של ה-Helm. לפני, נראה לי, 6 מיינורס בארגו 2.9, ארגו הציגו את הדבר שנקרא Argo CD Plugin Generator. אני נורא אהבתי אותו. למה? כי הוא מאפשר לי לייצר ג'נרטור איך שבא לי. אני יכול לשים מה שבא לי בבקאנד, יש לי איזשהו שירות שרץ, שיכול לקבל API, הוא יכול לעשות פולים, הוא יכול לעשות פושים, הוא יכול להתחבר באמצעות merge generators או matrix generator לשאר ג'נרטורים אחרים. אני יכול לעשות שם כל מיני חישובים או כל מיני תנויות, בשביל לייצר קידומים וסביבות בהתאם לצרכים של דברים שקורים בתוך התהליך הארגוני. בעצם הוא self-deployable, הוא רץ ליד ארגו, ארגו פונה אליו באמצעות HTTP או gRPC, ואנחנו לא מחכים לאיזשהו פלאגין ג'נרטור, איזשהו ג'נרטור שארגו CD הקומיוניטי צריכים לתמוך בו. אז סתם דוגמה, קחו משהו מהחיים האמיתיים שלי, לי הפילו מטלה, אתה צריך לייצר fork, downstream ל-KubeVirt, מי שלא מכיר KubeVirt זה ה-upstream של Operations Virtualization, אנחנו מתחזקים בעיקרון 8 גרסאות אחורה כל הזמן. זאת אומרת שיש לי 8 release branchים שאני כל הזמן מתחזק אותם, והם נבנים כל הזמן. כל branch כזה מכיל, כל release כזה מכיל בערך 60 container images, ורובם הם multi-architecture. זאת אומרת שבסum of all יש לי בסביבות ה-120-130 images שאני צריך לספק החוצה ללקוחות. במכה אחת. אז בעצם יש לי איזשהו controller, אני קורא לו configuration controller, שבעצם אומר לי, תקשיב, זו הקונפיגורציה שהזרתי לך באיזשהו קובץ בגיט, לצורך העניין, כי ככה אני רוצה שהקובץ הזה יישב בגיט. הקונטרולר הזה הולך, קורא את הקונפיגורציה, ומתחיל להבין, אומר לעצמו מה, יש לי איזושהי חוקיות של branches. אז הוא עושה את המחשבה, איזה branchים יש לי, איזשהו רגקס אני רוצה להוסיף עליהם, יש לי איזשהו Slack Webhook שאני צריך להעביר אליו הודעות, יש לי את ה-downstream, יש לי את ה-upstream, אני יכול להגיד לו, את השם של האפליקציה, את השם שלו, את האפליקציה normalized, זאת אומרת שאם יש לי כל מיני קרקטרים שקוברנטיס לא אוהב בשמות, אני יכול לתת לו להנמיך אותם, ובעצם, אם תסתכלו באפליקיישן סט, אתם תוכלו לראות שבג'נרטור שלי למעלה, בפלאגין, אין כלום. יש רק שם של config map, זהו. ובעצם מה שה-config map הזה אומר לאפליקיישן סט קונטרולר, לך לאיזשהו backend בפורט עם איזשהו סיסמה, ותביא את JSON הזה שנראה באופן כזה, ועכשיו אני מכיל את השדות של ה-JSON, בעצם כל מפתח שנמצא בתוך ה-JSON הזה, ממופה פה לצורך העניין לתוך איזשהו Helm chart פרמטר. אני יכול לשים פה מה שבא לי, לא חייב לשים פה רק Helm chart. אני יכול לשים פה Customize file, אני יכול לשים פה Value file, אני יכול בעצם לשנות פה כל דבר, אני יכול לשים קלאסטרים, אני יכול לשים namespace'ים, בעצם לדרוס את כל הקונפיגורציה באמצעות הדבר הזה. אז אם אנחנו טיפה נהיה יצירתיים, ואנחנו נסתכל שנייה על פלאגין ג'נרטור הזה, מה הוא מאפשר לי. זאת אומרת שאני יכול לייצר איזשהו תהליך של deployment ו-verification, אולי אני צריך להוסיף ארגו rollout, אם אני רוצה ממש צריך לעשות את זה מקצה לקצה, עטוף יפה, בלו, גרין, קנרי, לקבל ולידציות, ועוד ועוד. אפשר גם ולידציות באמצעות פוסט-סינקים וכל מיני שטויות המצאות אחרות. ובעצם אני יכול להכניס לתוך הקלאסטר אופ שלי, לתוך אותו תהליך פריסה שלי, את הפלאגין ג'נרטור, כמין סוג של verification controller, שבעצם ברגע שקיבלתי הוק מהווריפיקציה של אותו deployment, שהכל עבר בהצלחה, אם זה הטסטים המקומיים או לא משנה מה, תעביר לי אותו, את הטאג הזה, לשלב הבא, אם זה ל-integration test או ל-manual test. לא עובר. ועכשיו אנחנו נסיים איתכם. טוב, אז קודם כל, דבר ראשון שאני רוצה להגיד שחוק קונגווי הוא לא כללה, הוא מצפן. אנחנו צריכים להסתכל כל פעם שאנחנו פותחים ארכיטקטורה של מערכת, להבין האם חוק קונגווי נמצא שם, או ואם לא, איפה אנחנו צריכים לתקן. אנחנו צריכים להבין את הארגון שלנו, ולא לייצר תהליכים שמעניינים רק אותנו. זה שאני בניתי עכשיו איזשהו GitOps repo,
וכולם מסתבכים להשתמש בו, כי הוא מורכב ממלא dependencies ומלא דברים שמוסתרים מאחורי דברים, או איזשהו צ'ארט מאחורי צ'ארט, זה לא עוזר לאף אחד. אני אמור לספק אבסטרקציה, לספק פלטפורמה למשתמשים שלי. אני לא צריך לספק להם משהו מורכב להבנה. כמובן, להפריד CI ו-CD, אני חושב שזה דבר בסיסי בכל GitOps, מי שלא עושה את זה כנראה ייכשל במקומות אחרים. פרומושן באמצעות environments, כמו שהבורסה עשו לצורך העניין בהתחלה, אפשר בתור PR'ים, ואחר כך לשכלל את זה עם כל מיני קונטרולרים או ג'נרטורים, או לקחת קרגו בתור פתרון מלא מקצה לקצה. וכמובן, Application Set וג'נרטור זה יעשה לי סקייל בלי הרבה לעבוד. ושאלות. ומי שרוצה, כן. ברגע שאתה עובר בעצם לפלאגין נפרד, יוצרות בעיות חדשות בדיוק כמו במעבר ממונוליט למיקרו-סרוויסס. מה זאת אומרת? אז נגיד ל-RBAC, אתה פתאום יש לך עוד JSON RPC שמישהו מדבר איתו, אתה צריך... הוא יושב באותו namespace של Argo CD, תבדוק את זה, תתחום את זה בתוך Argo CD. זה לא בעיה. לא, ברור שאפשר לעשות את זה, אבל כאילו זה יוצר עוד איזשהו משטח שצריך לדאוג לו, שזה יהיה באותו namespace. זה לא חייב באותו namespace. איפה שאתה רוצה, בעיקרון, אתה נותן לו את ה-URL של ה... אבל אתה שולט בזה. אתה כחלק מצוות הפלטפורמה, שולט ברכיבים שיושבים צמוד ל-Argo CD. אתה לא מייצר רכיב, שם אותו איפשהו ושם את הגיט ריפו שלו, תעשו פה מה שבא לכם. הרי זה לא עובד ככה. כל אחד יש את ה-boundary שלו, את הדומיין שלו הוא אחראי, ואם הדומיין שלך להיות אחראי על הפלאגין ג'נרטור, Argo CD, זה הדומיין שלך, זה אתה עושה. מי שרוצה לשנות פה משהו, תפתח PR, אני אעשה review ואני מוג'ג' אותו, נכון? זה לא עובד בצורה אחרת. ועוד דבר זה ה-availability ו-latency, כאילו ברגע שאתה, עכשיו יש לך עוד קומפוננטה בקריטיקל פאק, אז אתה לא רוצה שזה ישליט לך את פרודקשן. מה זאת אומרת? תחשוב על זה שכל פעם שהקונטרולר עכשיו של אפליקיישן סט צריך לגנרט אפליקיישן חדש, הוא צריך לעשות JSON RPC קוד. נו. ואם השרת הזה... אבל זה נורא lightweight. כאילו, יש לי אפליקיישן סט מפוצץ, וזה לא מזיז לו להרים 50-60 כאלה, אם לא יותר. וכמה קלאסטרים עשיתם את זה? באיזה סביבות? מה זאת אומרת? איזה סדרי גודל? איזה לקוחות השתמשו בזה? אני יכול להגיד לך שיש לי משהו דומה באיזה ארגון ששוב לדבר עליו, שפורס מעל 600-700 אפליקציות. לא ראיתם כאילו בעיות? עושים פיינטיון ל-Argo CD, אין מה לעשות. אם אתה עושה מעל את הזיכרון של הקונטרולר, מעל את הזיכרון של ה-Redis, מה שצריך. צריך לעשות פיינטיון. אתה לא יכול לקחת משהו שיצא מהקופסה דיפולטי ולהגיד, הנה זה עובד. זה לא. צריך לשבת לנטר מטריקות, לעשות אדפטציה בהתאם, ולפי זה לשפר את הביצועים. עוד משהו? לא? אז מי שרוצה להציק לי בלינק, כן. תגיד, איך אתם מתמודדים עם התלויות בין אפליקציות, שבסדר עולות, יורדות? אז כמו שאמרתי, זה כבר נופל בתוך האימפלימנטציה של איך אני בתור אפליקציה עובד, אם אני עובד סינכרוני או אסינכרוני. אם לצורך העניין אני במערכת שעובדת בצורה סינכרונית ויש לי תלויות שאני צריך לעבור דרכם, מה שאני עושה ריטרייז לצורך העניין, אני אתן לך דוגמה שלא קשורה לאפליקציה. בתהליך הבנייה שלי מורכב משהו כמו 3 שכבות. יש לי את האופרטור אימג'ז, יש לי רכיב שנקרא בנדל, ועל זה יש לי איזשהו דבר שנקרא FBC, שזה File Based Catalog, שזה JSON של 6 ג'יגה. נורא פשוט, אף אחד לא קורא אותו, אבל זה JSON של 6 ג'יגה. ובסופו של דבר, אני בונה את זה, ואז צריך רליסט לזה. אנחנו פשוט דואגים שכל השלבים האלה יהיה איזשהו מישהו שיודע לעשות את ה-retry, תוך כדי נפל לי בנייה אחת, אני מחכה, נעשה שוב פעם, אם לא, אז אני אפתח על זה PR, אני אעשה את זה מחדש. יש המון תהליכים במערכות סינכרוניות שצריך להיות ריטריים, אין מה לעשות. במערכות אסינכרוניות זה הרבה יותר קל, אם לא הגיע לי הודעה, אז לא הגיע לי הודעה. אם לא ביקשו ממני לעשות משהו, כי הוא לא עלה, זה בעיה שלו, זה לא בעיה שלי, בסופו של דבר. אתה מסכים איתי? כן, לא. פשוט באפליקיישן סט יש שם פיצ'רים לסדר של פסקה של אפליקציות. זה דבר כאילו על לפרוס עכשיו בכאילו 100 אפליקציות, לצורך העניין. במכה אחת, כאילו אתה רוצה לעשות איזשהו פרוגרסיב רול-אאוט של מלא אפליקציות. אז כן, אני יכול להגיד לך שעשינו בדיסקונט, עשינו פרויקט, היה להם איזושהי בעיה של, יש להם איזושהי מערכת שפורסת 600 קונטיינרים, כאילו פודים במקביל, אבל הקלאסטר לא יכול לעמוד בגלל שהריקווסט שלהם הוא נורא גבוה,
אבל הם עולים ויורדים, כי הם לא רצים כל הזמן. אז באמצעות application set זה נורא פשוט לעשות את זה. באמצעות app of apps זה נורא פשוט לעשות את זה. אני מייצר app of apps באמצעות helm ובאמצעות ה-waves משחק לפי המשקל בהתאם לשינויים. ובאפליקיישן set יש דבר שנקרא progressive rollout, שזה פיצ'ר שנמצא איזשהו עדיין בצד כזה באיזשהו בטא שעדיין לא הסתיים. הוא עובד סביר, אבל שוב פעם תלוי בסוף ביכולת שלי לנהל פריסה של 600 קונטיינרים במקביל. זה גם לואוד שהקלאסטר צריך לסחוב בסופו של יום. בשמחה. כן? משהו? זהו? לא, אני סיימתי.